בוקר טוב חברים, כאן אדמונד, סוכן הנדל"ן האישי שלכם, מירי מקס כאן בחיפה. היום בוקר יום שישי, יום נפלא בחוץ, יצאתי שוב לחלוקת כרטיסי ביקור מדלת לדלת. אני רוצה היום לדבר איתכם על סוגיית המשכנתאות קצת. נהוג לחשוב שרכישת בית זאת הרכישה הגדולה ביותר שמשפחה עושה בחיים. רכישה אחת או שתיים לכל היותר, אבל למעשה הרכישה הגדולה ביותר היא רכישת אותה חבילת כסף מהבנק שאיתה אנחנו הולכים ומשלמים עבור הבית שאנחנו חולמים עליו. אז מאחר ולרובנו אין את כל הכסף לקנות את הבית, אנחנו הולכים לבנק, קונים בבנק כסף, סכום מסוים, בערך למשפחה צעירה שקונה את הבית הראשון שלה, בערך 75% מערך הבית. אנחנו ניגשים לבנק ופשוט רוכשים מהבנק חבילת כסף שנקראת משכנתה, ואיתה אנחנו הולכים ומממשים את החלום שלנו. וזאת למעשה הרכישה הכי גדולה, ובה אנחנו צריכים להפעיל טוב טוב את השכל שלנו ולקבל את ההחלטות הנכונות, הכיצד אנחנו נרכוש את המשכנתה הזאת, כמה היא תעלה לנו בסופו של דבר, ולמה אני אומר את זה. קחו לדוגמה את הבית, מצאתם את הבית שלכם, ניהלתם איזשהו משא ומתן על הבית, הורדתם 10,000, 20,000, 30,000 שקל, 40,000 שקל, והגעתם להסכמה עם המוכר, ואתם חושבים שעשיתם עסקה לא נורמלית, קיפלתם את המוכר, עשיתם לו בית ספר, הורדתם אותו, קרעתם אותו בקיצור, והגעתם למחיר לא נורמלי. אבל אז אתם הולכים לבנק, ושם אתם קונים את הכסף. והדבר היחיד שאתם מתמקחים בבנק זה קצת על הריביות, שיורידו לכם קצת. מ-2.3 ל-2.2 ל-2.1, וגם שם אתם יוצאים מאוד מאוד מרוצים מעצמכם, ניהלתם משא ומתן, קרעתם את הבנק, עשיתם לו בית ספר, קיבלתם ריביות מטורפות שאף אחד מהחברים שלכם לא קיבל. מה זה הייתם? חבל על הזמן. אבל הבנק צוחק עליכם ובגדול. הבנק מתקפל קצת בריביות, נותן לכם לחשוב שאתם תותחים, אבל מוכר לכם משכנתאות במסלולים שלא נדע. אתן לכם דוגמה. לפני כמה ימים פגשתי זוג צעיר, בחור ובחורה בני 24, הולכים ורוכשים בית בסביבות 600,000 שקל. כן, בית ראשון, בית צנוע להתחלה. שניהם עובדים בעבודות מסודרות, קבועות. מבקשים בבנק משכנתה של 458,000 שקלים. הם הלכו לבנק, עשו את כל הסיור בנקים שכל קונה חכם עושה. הלכו לבנק כזה וכזה ולפועלים ולטפחות וכן הלאה וכן הלאה. וקיבלו הצעה מבנק מסוים, על פניו הצעה מצוינת, ריביות נמוכות, הם מבסוטים, מרוצים שניהם. באו אליי עם ההצעה, באו אליי עם התמהיל שקיבלו מהבנק, קיבלו מהבנק שני תמהילים, רק לבחור. וזה אומר דבר כזה, אני אקצר איתכם, הם לוקחים 458,000 שקלים, עשיתי להם חשבון קצר ומהיר, הם יחזירו
בתוך תקופה של 25 שנה, מעל 900,000 שקל לבנק. לפי המסלולים שהם קיבלו. חצי שעה של עבודה, בניתי להם תמהילים חדשים, שבהם הם מחזירים 658,000 שקל. בקיצור, לוקחים 458, מחזירים 658 במקום 900,000 שקל. איך אפשר לעשות את זה? פשוט אפשר. יש דרכים לעשות את זה. יש הרבה מאוד מסלולים שהבנק יכול להציע, אבל הוא לא מציע כמובן מההתחלה, ובוודאי שצריכים או לקבל את הידע הזה, או להתייעץ עם איש מקצוע בתחום. אז אתם רואים שתוך חצי שעה אני חסכתי לזוג הנחמד הזה 250,000 שקל על משכנתה של 458,000 שקלים. אנחנו לא מדברים כאן על משכנתה של 1,000,000, 1,500,000 או יותר. משכנתה של 458,000 שקל, במקום להחזיר 900, מחזירים 658. תראו איזה פלא. ועל הסכומים האסטרונומיים האלה, אף אחד לא יודע מזה, אף אחד לא מתמקח על הדברים האלה בבנק. הזוג הצעיר הזה יכול היה עכשיו, במשך 25 שנים הקרובות, פשוט לשבור את הגב ולשלם לבנק את הסכומים האלה, וכמובן להטפיח את החשבון הבנק של הבנק. אז זהו, חברים, תזכרו שהרכישה הגדולה ביותר בחיים היא למעשה לא הבית, אלא המשכנתה. הכסף שאיתו אנחנו קונים את הבית. גם את הכסף הזה אנחנו רוכשים. אנחנו קונים אותו מהבנק. ואנחנו יכולים לקנות אותו בזול או מאוד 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 ביוקר. אז אנא מכם עצה. אל תתמקחו עם סוכן הנדל"ן שלכם על עמלת התיווך. אל תתמקחו עם הבנק על הריביות ועל עמלת פתיחת תיק ועל עוד כל מיני דברים קטנים כאלה. תבואו מוכנים לבנק. תתייעצו עם יועץ משכנתאות מנוסה. תבואו מוכנים לבנק ותרכשו את המשכנתה שלכם במסלולים האופטימליים לכם. ואז עשיתם עסקה טובה. אז סידרתם את כולם. אז אתם תצאו גדולים ומורווחים מהעסקה. אז הנה לכם כאן הסיפור הקצר הזה לשבת. אני מאחל לכם עכשיו לקראת חג החירות שיהיה לכם פסח שמח ושבת שלום.